שלום וברכה, היום נלמד הלכה בדיני אכילה בסוכה. אמרנו בעבר, אדם שאוכל מזונות, עוגות, כל מיני חטיפים שברכתם בורא מיני מזונות, אמרנו שעד קבצה, עד 57 גרם, לא חייב לאכול את זה בסוכה. אפשר לאכול את זה חוץ לסוכה. אמרנו, מעל 57 גרם, זה לספרדים אני מדגיש, עד שיעור קביעות סעודה, עד 216 גרם, חייב לאכול את זה בסוכה, בלי לברך ברכת לשב בסוכה. אוכל 216 גרם, זה כבר אכילה כמו לחם. אדם שאוכל 216 גרם עוגות וכדומה, זה קביעות סעודה, חייב ברכת המזון. השאלה שאני רוצה לדבר היום, אדם החליט שהוא אוכל 70 גרם מזונות. שואל את הרב, לפי מה שלמדנו, כן, כבודו יאכל בסוכה, אבל אל תברך לשב בסוכה. מצוין. אבל הפתגם אומר, התיאבון בא עם האוכל. הוא אכל כמה רוגלחים. נפתח לו התיאבון, אמר, אתה יודע מה? אני כבר יאכל עוד. ואז, הלכות ברכות, הוא יודע שהוא צריך כבר לבוא ליטול ידיים. יש פה עניין של קביעות סעודה, הוא הולך לאכול עכשיו 240-250 גרם מזונות. הלכה למעשה, פוסק מרן הרב עובדיה, אתה החלטת עכשיו שאתה ממשיך לאכול שיעור של מעל 216 גרם, אתה מהרגע חייב לברך ברכת לשב בסוכה בשב ומלכות. נכון שמהרגע אתה לא אוכל 216 גרם, אבל מה שאתה אוכל מהרגע עד שיעור האכילה, זה מצטרף לאכילה הראשונה, ואז יש פה אכילה אחת שלמה שהיא בגדר קביעות סעודה, ואתה חייב לברך ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם אשר קדשנו מצוותיו וציוונו לשב בסוכה. תודה רבה.